שלום גיא רפאלי. שלום וברכה, אורי מילשטיין. אנחנו החלטנו, אתה ואני, שנשוחח על נושא של צבא היבשה כארגון לא אינטליגנטי. זה הנושא. והנושא הזה, בשביל ממש לדון בו, זה שיחה רצינית, אולי לא רק שיחה אחת, אלא כמה שיחות. וכיוון שאתה גם היית לוחם בגולני, אפילו היית בקרב החרמון ביום הכיפורים, ואחר כך היית במילואים ממפי בסולטן יעקב, ויותר מאוחר היית מגד וסמחת בלבנון, אז הייתי רוצה קודם כל שאנחנו נשוחח על הקרבות שבהם השתתפת, אבל כבר נכניס את הצד הלא אינטליגנטי, נכניס את זה בצורה אינטליגנטית. זאת אומרת שבפרספקטיבה היום שלך, אחרי שבעצמך יותר מאוחר היית בצהל, ביחידה לבקרה והפקת לקחים וכיוצא באלה, שעל זה אתה עוד תספר, אז בוא נתחיל קודם כל עם קרב החרמון, ותספר כל, גם חלקך וגם הייתי אומר ניתוח שלך, של מה שהיה שם, כפי שאתה מבין את זה במהלך אפשר להגיד הניסיון שלך והלימוד שלך את הנושא, אחרי זה סולטן יעקב, אחרי זה לבנון, ואחרי שפחות או יותר נתחמם בשיחה אחת או שתיים, אז נגיע לנושאים העיקריים, כמו חיל האוויר, איך מבצעים בצבא היבשה, מה קורה בחיל הים, ונושאים נוספים כמו טנקים צריכים להילחם רק במסגרות, ועוד נושאים שבהם עסקת, ונעסוק בכל הנושאים. אז בוא נתחיל קודם כל, אחרי שאתה השתחררת משירות הקבע, משירות החובה בגולני, כמה ימים אחרי זה התחילה מלחמת יום הכיפורים. בוא נתחיל מהנקודה הזאת. כן, אני תכף, שנייה אחת, אני תכף אדבר על מה ש... על הנקודה הזאת. אני רק רוצה להעיר הערה לגבי הכותרת שאתה פתחת בה, זאת הגדרה שאני נתתי, ואני נתתי אותה על דעת עצמי, כי אני עסקתי, כמו שאמרת, די הרבה גם בנושא של הפקת לקחים, ובעיניי ארגון לומד, כמו שפעם הגדירו את צה"ל, חייב גם שתהיה לו אינטליגנציה, כמו שלכל בן אדם שלומד צריך שתהיה לו אינטליגנציה. ואלה המסקנות האישיות שלי. לגבי קרב, סליחה, לגבי קרב החרמון, אני שירתתי בגולני בין השנים 70 עד 73, בפלוגה א' של גדוד 13, המ"פ שלי היה אפי שניאור, שנהרג אחר כך בחרמון. יחד איתי היו שני אנשים שהיום הם די מוכרים, שני המ"מים האחרים בפלוגה היו בורובסקי, יעקב בורובסקי, שהיה מפקד מחוז הצפון במשטרה. היה גם היה... חבר כנסת, נדמה לי. מה אתה אומר? היה חבר כנסת. בורובסקי, אני לא בטוח שהיה חבר כנסת. כן, נדמה לי שהוא היה איזה תקופה, כן. אולי. ואייל דשא, שהיה, נדמה לי, סמנכ"ל הכספים של טבע, עד לפני תקופה. בקיצור, הם שני גדולים, אני הקטן, יחד איתם. אני השתחררתי בספטמבר, אחרי שניסו לשכנע אותי להמשיך בקבע, ולא הסכמתי כל כך. השתחררתי בספטמבר 73. אני רק רוצה לצייר לך, כדי להבין את האווירה שהייתה אז, כי אני ראיתי עכשיו בסדרה של שעת נעילה שהייתה, הרבה, המון אנשים מתעניינים ובכלל לא מבינים מה היה אז, מה אנשים חשבו. זה לא רק שהייתה טעויות של אמן, פשוט הייתה אווירה שונה לגמרי למי שזוכר. אני זוכר את עצמי, עכשיו אני מדבר על עצמי, אני זוכר את עצמי יושב, אני כולי סגן, מול מח"ט גולני, אמיר דרורי, המגד שהיה לנו אז, ממש מו היה מנכ"ל משרד הביטחון, אילן בירן, והסמח"ט רובקה אליעז, שאחר כך נהרג במלחמה, שלושת המכובדים יושבים מולי ומנסים ללחוץ עליי, נשאר בקבע בגולני. ואני זוכר את המשפט של אמיר דרורי עד היום מצלצל לי באוזניים, הוא אומר לי, תקשיב גיא, בשבע, אני מדבר איתך על חודש לפני יום כיפור, תקשיב גיא, בשבע שנים הבאות לא תהיה כאן מלחמה, אנחנו בשלום.
אבל אנחנו רוצים שתישאר ותעזור וכו' וכו'. לא הצליחו לשכנע אותי, אני השתחררתי. חודש אחרי זה פרצה מלחמת יום כיפור, אני הייתי בבית, לא הייתי עוד משובץ למילואים, וגם לא הייתי משובץ לשום מקום, אמרתי, נחכה עד מחר, נראה אם יקראו לי, לא יקראו לי, נראה מה יקרה, התחיתי עד מחר, מחר קמתי בשש בבוקר, הרסתי תיק, אמרתי, ניסן, נצטרך לגולן. רגע, מחר אתה מתכוון יום ראשון. כן, יום ראשון בבוקר. פרצה בשבת בצהריים, בשתיים. אני הגעתי לראש פינה, הייתה שם פלוגה שבדיוק העלו אותה מגני התערוכה, כי הם היו בהכנות לחגיגות 25 לגולני, מי שזוכר אז, התכוננו. הצטרפתי אליהם, ראיתי שהם יושבים שם וגם הם לא כל כך יודעים מה לעשות. עלתה שיירה לרמת הגולן, ומראש פינה כבר ראינו את כל האשן, את כל הבומים וכל מה שהתרחש מרחוק. שם, דרך אגב, בראש פינה פגשתי שני חיילים, אני, לך, לפני זה אני צריך להגיד שהמחלקה שפיקדתי עליה עד השחרור, היא זאת שהייתה בחרמון אחר כך. הם עלו לחרמון בערך שבוע או שבועיים אחרי שאני השתחררתי, הממם שהחליף אותי, חגי פונק מקיבוץ כפר המכבי, הוא זה שפיקד על המחלקה הזאת והוא נהרג שם. היא זאת שהייתה במוצב עצמו. כן, ואת כל החיילים שם אני הכרתי. עכשיו, שני חיילים שפגשתי בראש פינה, שני חיילים שלי, לשעבר, בראון ומרקו, אני זוכר את השמות שלהם, מה אתם עושים כאן? הם אומרים לי, מספרים לי, אנחנו יצאנו בבוקר, שלחו אותנו לתצפית, מרחוק, היו תצפיות יוצאות כאלה. ואנחנו פתאום בצהריים רואים, קודם כל אנחנו רואים שמפגיזים את המוצר. ואנחנו רואים שני מסוקים, חשבנו שזה מסוקי צהל בכלל, סופר פרלונים, היו מאוד דומים שני מסוקים יורדים ליד המוצר, ויוצאים מהם חיילים ומסתערים על המוצר. אני שואל אותם, נו, מרקו, היה לך מקלעון, מה עשית? ירית בו לפחות. הוא אומר לי, איזה יריתי? ישיתי לדרוך אותו, התפרק לי בידיים. זה אחד הלקחים שדבר אחר כך. הציוד של החיר היה על הפנים, נשקים מחורבנים, לא משנה. הוא אומר לי, התפרק לי בידיים, לקחנו את רגליים, ברחנו, הגיעו לראש פינה. ושם דיברתי איתם, ומהם שמעתי פעם ראשונה בכלל חלק ממה שקרה. עליתי עם שיירה שעלתה לרמת הגולן, ואז בדיוק הודיעו שניסו לעלות לחרמון, היה הקרב הראשון שניסו ונכשלו, ואז התחילו לסגת, אני הצטרפתי לשיירת זחלנים שעלתה לרחבל תחתון שם, לשטח פינוי, הצטרפתי אליהם, ואחר כך ירדו למטה להתארגנות, ופניתי, הסתבר שזה גדוד 51, היחידי שהכרתי בגדוד הזה היה הסמג"ד ציון זיו. כן. הוא היה מ"פ שלי בקורס מ"כים, אמרתי לו, ציון, אני איתכם. הוא אמר לי, יופי, איפה היית? קודם אמרתי, שם, על הזחלם. הוא אומר, יופי, אז אתה עכשיו מפקד הזחלם. והוא הצביע על מישהו, אמר לי, הוא המ"פ שלך. אמרתי, לחצתי לידיים, אליעזר מיכאלי. אמרתי לו, אני מצטרף אליך, אמר לי, יופי, באמת חסר לי מ"מ. הצטרפתי אליהם. מכאן אני יכול להגיד לך, תשמע, זה היה 73, כמה שנים זה כבר? 47 שנה. אני לא זוכר את כל הפרטים, אני יכול להגיד לך שאנחנו נכנסנו, אחרי כוח של שריון, נכנסנו לסוריה, עברנו שם דרך, נדמה לי, תל דאור, מוצבים, קצת ירינו קצת, קצת הפגיזו אותנו, לא היה, השריון עשה שם את רוב העבודה, נסענו לכיוון חדר, בצד השני של החרמון, ג'ובאט אל-חאצ'ל, ושם בעצם היינו בערך שבועיים, ככה און אנוף, עולים על איזושהי גבעה, יורדים, מחפים, שומרים על הטנקים בלילה, בעיקר חוטפים ארטילריה, בערך שבועיים היינו שם, ואז כבר הסתבר שהמלחמה הולכת להיגמר, כמובן מודיעים, החרמון נשאר עדיין לא בידינו, צריך לעלות עליו, אנחנו עולים עליו. כינסו אותנו באוהל, איך אני אדמיין לך את זה, אוהל, נדמה לי, איך קוראים לאוהלים האלה, אוהל 17, אוהל 12, אוהל כזה גדול מאוד,
כל מפקדי הגדודים ומטה החטיבה וקצינים וכולם בתוך האוהל הזה דחוס, אני ממהם, אני עומד מאחור, מפה בקצה הרחוק של האוהל, מפה של כל רמת הגולן, 1 ל-50 אלף, מנורה של 20, אני מתאר לך את זה כדי שתבין מה שקרה אחר כך. מנורה 24 כזאת שבקושי רואים, ועל המפה המגדים ומפקדי הכוחות החטיבתיים שיושבים מקדימה, המחט מראה, מסביר מה כל אחד עושה, והמגדים מתאמים ביניהם. זה היה התדריך של העלייה לחרמון. ואחר מכן תופס אותי זה שהמ"פ, זה שאני הייתי, זה הוא אומר לי, טוב, אתה עכשיו סמך מ"פ, אתה כבר לא ממים, אתה סמך מ"פ, למה? הסמך שלי, לא יודע מה קרה לו, לא בא, טוב, אני סמך. אנחנו מתפצלים לשני כוחות בפלוגה, וכל כוח מוביל, עולים ראשונים, אנחנו ראשונים בחטיבה. רגע, מה המשימה שלכם? מה המשימה שלכם הייתה? לעלות לחרמון, זאת המשימה. זה מה שנאמר לי, זה מה שאני הבנתי, ואני מסביר לך עוד פעם, כשאתה יושב בקצה האוהל מאחורה, ואתה עם מנורה 24 קטנה מאירים על, על המפה, אתה לא יכול להבין ולא יכול לראות אם, אני מניח ששם אמרו מה המשימה של הפלוגה, אבל אני הבנתי שאנחנו מובילים ראשונים. נכנסנו עם זחלמים דרך שם מג'דל שמס, עולים עד המקום ששם יש שם, נדמה לי שיש שם שלט קטן מעלה גולני היום. שם יורדים מהזחלמים, מתחילים לעלות. עכשיו אתה עולה, מוביל. המ"פ היה בכוח מקביל, אני, שתבין גם הציוד של החי"ר, היה לי מ"ק 6, מ"ק 6 זה מכשיר מחורבן כזה וגדול, שיש לך בו רק תדר אחד, אתה רק יכול לדבר עם המ"פ, לא עם אף אחד אחר, וכשהוא עובד, גם הוא לא תמיד עובד. אז אני מוביל, אני הולך עם האוזי המצ'וקמק שלי, ותאר לך, נדמה לי שהתחלנו בסביבות 2 בלילה, חשוך, אתה יודע שאנחנו דרך אגב, באחד הדרכים גם אמרו לנו שהחיל האוויר והארטילריה ירדו כריכוך, הכשרה, הכנה, ירדו די הרבה על המוצב הזה, אבל אחר כך מהתצלומים מסתבר, שהקומנדה הסורי לא נפגע בכלל, כי כולם, הם בכלל לא היו במוצב, הם היו בחוץ, בין הבולדרים, חיכו לנו. ואנחנו עולים, אתה עולה בחושך, בלילה, בין הבולדרים האלה, של המעלה גולני הזה, ואתה בקושי רואה, חשוך, ואתה יודע שמולך, אתה לא יודע איפה, שוכבים חיילי קומנדו שמחכים לך. וידענו גם שיש להם צעירי ראיית לילה, שלנו לא היום. אז מחכים, אז אנחנו עולים, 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 עד שמגיעים לאיזשהו מין עוקף כזה, ואז הוא אומר לי בקשר, תעצור פה, תן לפלוגה ג' לעקוף אותך. זאת אומרת, אני הבנתי שזה חלק מהתוכנית, שאנחנו עולים, מובילים עד נקודה מסוימת, ואז הם, הם עוברים אותנו, ואנחנו כביכול מחפים להם עם האוזים המצ'וקמקים האלה. הם עברו אותי, לא היו, לא עברו יותר מחמש, אני, קשה לי להעריך, אבל אני מניח בין 5 ל-10 דקות, ואז אנחנו שומעים מה זה בומים ויריות וצרחות וצעקות, ואני רואה גם חלק מהחיילים ששמה, שעברו אותי, גם בורחים קצת, יורדים למטה, נפגעים, נפצעים, רסיקי אוויר שמתחילים לשרוק לנו ליד האוזניים, וזה רסיסים כאלה ש... חדים כמו סכין גילוח, אתה רואה את זה, אתה פוגע בך, עורף לך את הראש, עוברים ליד האוזניים ושורקים. מה עושים? הוא אומר לי בקשר, המ"פ, תעקוף אותם, תרד קצת שמאלה, תעקוף אותם ותמשיך לעלות. אז ופה, זאת הייתה טעות, שוב, של אחד שלא לא מכיר את השטח ולא יודע, אני אומר לי, רד שמאלה, אני מתחיל לרדת שמאלה. ואז הסתבר לי שבמקום אני מתחיל לרדת, לוקח את החיילים שלי אחריי, יורד ויורד ויורד, ואני כל הזמן חשבתי שאנחנו, אני יורד באיזשהו בדיון ועולה לשלוחה המקבילה, ואז אני אוכל להמשיך לעלות, יורד, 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 הירידה לא נגמרת, ואז אני כבר מתחיל, כבר להעיר, התחיל כבר קצת, החושך כבר התחיל להתבהר, ואני חושש כל הזמן שאני אמצא בשטח נחות, בשטח מה שנקרא בשפת הצבא, לשון שטח השמדה,
אני מזרז את החיילים, בואו נרד יותר מהר, יותר מהר, וירדים יותר מהר. מסתבר שירדנו לכביש שעולה שם על ה... לפני העיכול, לא אחרי עיכול הטנק. אז טוב, הגענו לכביש, מה עושים? חציתי את הכביש, והתחלנו ללות בשלוחה שממול, הסתבר לי, בדיעבד, אחר כך, אחרי שקראתי תחקירים וקראתי ספרים, מסתבר לי שאנחנו עלינו בעצם מאחורי איפה שעלתה הסיירת. זאת אומרת, אנחנו בעצם עלינו אחריהם. התחלנו לעלות, אמרתי, טוב, אני לא יודע אם התברברנו או לא, אבל לפחות נעלה, לפני חצי ימינה, לכיוון ה... איכשהו, לכיוון הפסגה, ונתחיל לעלות ונראה מה קורה. ואז הגיע כוח מאחורינו על הכביש, שחצינו אותו, הגיע כוח של, גם אני לא ידעתי מי זה בכלל, כוח די גדול של... בדיעבד הסתבר לי שאיזשהו כוח מאולתר שהוקם על ידי איזשהו קצין בגולני שרצה גם להצטרף לחגיגה, והם ראו אותנו, הם החליטו שאנחנו הסורים שלהם, והם פתחו לנו באש תופת. זה היה מחזה, אני רק זוכר את המחזה, אתה רואה בלילה, והיה עוד חצי חשוך כזה. כמו טרפז, לא טרפז, כמו משולש כזה של בסיס. הבסיס זה הזחלמים, אנחנו השפיץ, משולש של נוטבים, שכולו... מחזה מאוד יפה, אבל חוץ מזה שאנחנו היינו אלה שחטפנו, למזלנו, הם לא פגעו בנו. אני לא יודע למה עד היום, אבל כי אנחנו במדרון קדמי מולם, אין לנו מחסה. ניסינו להכניס את הראש בחול, להתחפש לנמלים, אני לא יודע מה, מסכן חייל אחד שלי רק קיבל שריטה בתחת, ואחר כך התפנה בעצמו, אמר לי שהוא מסתדר. והם החזיקו אותנו ככה באש חזקה מאוד, עד אתה לא יכול לעשות כלום, אתה לא תראה עליהם בחזרה, ידענו שזה צהל. קשר יש לי ממקוף 6 מחורבן שם, מפה כבר לא ענה לי. רק לקראת אור הם ראו את הכסדות שלנו, לפי הכסדות, אני הרמנו קצת את הכסדות שיראו שזה לא של סורים, אלא זה צהל. אז הם הפסיקו לראות, אז זה כבר היה... 6-7 בבוקר, היה כבר אור מלא, התחל עוד קצת להתקדם, אבל סוף סוף פתאום הוא אמר לי בקשר שכבר המצב נכבש, היה כבר 7-8 בבוקר. מבחינתנו זה היה הסוף של הקרב הזה. וזהו, ירדנו, אני היית, לא הייתי מגויס אפילו, הייתי סתם, באתי, אורח. אז הורדתי את החיילים לכביש, לשטח כינוס, אמרתי להם, חבר'ה, תגידו לנו מפה שאני חוזר הביתה. וזהו, חזרתי בטרמפים הביתה. ואחרי שבוע, שבועיים, גייסו אותי למילואים, אז כבר עברתי ליחידה שירדה למצרים, היינו באזור סואץ. זה כבר אופרה אחרת. רגע, אתה נלחמת גם בסואץ, הסואץ היה... פחות יותר מקביל לקרב החרמון. לא, אני לא נלחמתי בסואץ, אנחנו הגענו לשם בהתשה, שאחרי, כבר נגמרה המלחמה, המלחמה שם נגמרה נדמה לי ב-24 אחוזי הפסקת האש. כן. אחר כך הייתה עוד התשה, שנלחמו נגד ארמיה 3, אנחנו הגענו לשם כבר כמילואימניקים בערך לא זוכר כמה, 3 שבועות או חודש אחרי אוקטובר, בנובמבר הגענו לשם כבר. אבל אם נחזור לחרמון, תגיד לי, איך אתה מנתח היום את כל קרב החרמון הזה? תשמע, אורי, אנחנו דיברנו על זה קודם בעל פה. אני... על קרב החרמון הזה יש כל כך הרבה, גם ספרים שנכתבו וגם מאמרים וגם כל אחד אומר את זה, אני קטונתי מלהוסיף את ההערות שלי, אני רק בעקבות מה שדיברנו, אני חשבתי רק על דבר אחד שאני יכול להגיד אותו, כמובן היו המון ליקויים, גם התדריך, אני לא יכול לבוא בטענות על דברים שנעשים תוך כדי מלחמה, אבל אני הייתי בקורס מגדים אחרי הרבה שנים, ופגשתי בחור שקיבוץ אין הנציב נדמה לי, שם בעמק בית שען, דיברנו, הוא סיפר לי שהוא היה
הוא בזמן, ביום כיפור הוא היה עין קמן בגולני, עין קמן של החטיבה. והוא אמר לי, תקשיב, בתוכנית של הקרב הזה, כל מטה החטיבה, אני מנסה להתבטא קצת ככה בעדינות, כי אני לא רוצה לדבר על אנשים שגם אינם, הוא אומר לי, כל מטה החטיבה התנגד לתוכנית הזאת. ואנחנו אמרנו, צריך לעלות מכיוון אחר. לא מאיפה שזה מתוכנן, אבל מי שהחליט התעקש, ומשם עלו, וזה גם מה שקרה. אם אתה שואל... אבל יש טענה שבכלל עדיף היה, וגם היו כאלה שאמרו לפני זה, עדיף היה שהצנחנים, אחרי שהם לקחו את המוצב החרמון הסורי, שהם ירדו לחרמון הישראלי. בסדר. רגע, אז אתה מסכים עם הטענה הזאת? אני לא יודע, אני לא יכול להגיד לך אם אני מסכים או לא מסכים, אני אמרתי לך מה אני עשיתי, מה נאמר לי לעשות ומה אנחנו עשינו. אני יכול להגיד, אם שאלת אותי על לקחים שלי, אז לא ברמה של מישהו פה לא בסדר, אלא לקח שלי, ואני, תראה, אני לא אמרתי כל מיני קורסים מקצועיים בצבא, אמרתי מה שכולם, קורס צינים, קורס מפיים, קורס מגדים, חוץ מלנווט ולעשות תרגילים, אתה לא לומד שם הרבה. אני משתמש בהיגיון שלי, אני אומר, כשאתה מתכנן, לא משנה מה, אפילו באזרחות, אתה מתכנן מסע ומתן כי אתה רוצה לנצח בו, אתה מתכנן קרב, אתה מתכנן משהו, תמיד אתה חייב לקחת בחשבון מהן נקודות התורפה שאתה חושב, מהן נקודות התורפה של הצד השני, ואיך אתה יכול להתגבר עליהן, ואיך אתה יכול לנצל אותן. ומה שהיה ברור לי שבקרב החרמון הזה, הסורים היו ביתרון ברור מאוד עלינו. אם הם שוכבים מאחורי בולדרים, בחושך, בלילה, עם צעיריית לילה, עם רובי קלצ'ניקוב, עם מקלעי RPD, ועם מרגמות, עם רסקי אוויר, ויש להם, בדגדוד קומנדו מיומן, יש להם צעיריית לילה, והם באמת, החיר שלהם היה במצויד, אני לא אומר רמה של חיילים, אבל מצויד הרבה יותר טוב מאיתנו. הם שוכבים מאחורי בולדרים, מול מקום צפוי שאנחנו נעלה, זה היה ברור מאוד שנעלה משם, ואנחנו באמת עולים משם. אז נשאלת השאלה, מי אחראי לתכנון הזה? ולמה זה תוכנן ככה? זה מה שאני יכול להגיד, אני לא מעביר ביקורת, ואני לא אומר הצנחנים היו צריכים, הוויכוח על הכבוד של גולני וכל זה, שזה מאוד חשוב, ובאמת אני לא רוצה לפסול שום דבר, והעיניים של המדינה וכל זה, הכל בסדר גמור וכל מה שסופר, מי אמר למי ולמה, אני רק אומר דבר אחד, מבחינת תכנון, וזה לקח לא רק לקרב החרמון, זה לקח לכל דבר, כשאתה מתכנן קרב, אחר כך נגיע לסולטן יעקב, אז גם נדבר גם על זה, כשאתה בא לתכנן משהו, איזושהי פעולה, רבק, תיקח בחשבון, איפה יש לך יתרון, ואיפה אתה, איך אומרים תמיד בסרטים, תבחר לך את המלחמה שתנצח בה. אל תלך סתם עם הראש בקיר, בגלל שלא יודע מה. אני לא אומר שהצנחנים היו צריכים להיות, אני לא מעיר על זה, באמת. אז אני אומר, וואלה, תכנית, וזה. ולפי דעתי, אני גם כן לא יודע מה עשה מטה החטיבה בכל השבועיים האלה שאנחנו היינו בזה. אני מניח שגם הם... היו להם כל מיני משימות, אבל אתה יודע, במשך שבועיים אתה יודע שאתה תצטרך לכבוש את ההר הזה מחדש, אין מה לעשות, זה היה ברור מאוד שאנחנו נצא, ואני מניח שגם הסוגים היה להם ברור מאוד שאנחנו נעלה לשם. אבל מה, אחרי שבועיים של תוכניות אתה עולה בדיוק מאיפה שהם ציפו, ואתה הולך במקום שלך זה המצב הכי גרוע ולהם זה המצב הכי טוב? לקח שלי, שאלת? שתי שאלות. הראשונה היא מי תכנן, ואת התכנון שאתה לא אוהב. השאלה השנייה היא, אתה אומר שלסורים היה אמצעי ראיית לילה, לכם לא היו. האם קיבלתם לפחות תאורה בעלייה, בהסתערות, מכוחותינו? ארטילריה? חיל האוויר? מי תכנן? מי שמתכנן קרבות, אני יודע מי, גם חטיבה, מתי החטיבה... גם כשמודיעין, תשמע, כשאתה עושה תוכנית, אתה צריך לנתח את הקרקע, את האויב, את לוחות הזמנים, מצב הירח, כל הדברים האלה, אנחנו יודעים איך מתכננים פעילות מבצעית. אז מטה החטיבה, אני מניח, הוא שתכנן, יכול להיות שגם מטה הפיקוד, יכול להיות
תראה, האיש המרכזי בסיפור הזה זה קוטי אדם, שבעצמו היה מח"ט גולני, והוא היה מין מספר שניים בפיקוד, והוא למעשה מטעם חכה, מטעם אלוף הפיקוד, הוא היה כאילו מפקד העליון של כל הפרויקט הזה של החרמון. חבר'ה, אני לא, באמת, אני לא רוצה להיכנס לשמות, ואני לא רוצה להגיד מי אשמה ולמה. רק רגע, אני גם הייתי בצבא, אני מדבר על לקחים שלי ממה שאני הבנתי ומההיגיון שלי. להגיד שהוא היה ככה וזה, הוא אמר ככה וזה לא היה בסדר, או שהוא אמר ככה וזה בכלל לא נכון, זה לא אני, אני לא מתכוון להגיד את זה. טוב, תשמע. רק רגע, אורי, בנוהל קרב, בדרך כלל המסגרות הלוחמות הן מתכננות, וזה עולה לאישור לרמה הממונה. כן, יש אישור רמה הממונה. לפי מה שקראתי, היו גם ויכוחים, מה שאורי אמר, למה שלא התמפנים, ולא... אני לא נכנס לזה. אני אומר, זה הלקח האישי שלי, ממה שאני חוויתי, וממה שאני ראיתי. מה היה ברמות ממונות, מה היה בפלוגות אחרות, איזה לקחים הפיקו... כבר לא היה כל כך מי שאפיק, הממפאים שם כולם, כמעט כולם נהרגו, אבל ונשאר, מכל מפקדי החטיבה היחידי שנשאר, שלא נפצע אפילו, זה ציון זיו. כל האחרים היו או נפצעו או נהרגו. אני לא יכול להגיד, שאלת לגבי תאורות, עד כמה שאני זוכר לא הייתה תאורה. לא ירו אותו, כי תשמע, היו מיירים אותנו גם, אם היו יורים תאורה. הם רבו אתכם בכל מקרה, אם היו מיירים תאורה, הם היו בחיסרון, היתרון שלהם היה עובד. אוקיי, אז זה אחד השיקולים, נראה לגבי ארטילריה, אני יכול להגיד לך, באמת, אני לא רוצה לפגוע בכבודם של התותחנים ושל אנשי ארטילריה. הפגעתי תותחן. אבל אני יודע, גם בסולטן יעקב יש ויכוחים, אני לא בטוח, לא בטוח שהארטילריה שנפלה עלינו, ונפלה עלינו ארטילריה בחרמון, וסיכי אוויר וזה, אני לא בטוח שזה לא היה ארטילריה שלנו. לא בטוח, אני לא רוצה להגיד. זה לא לגבי הארטילריה עצמה, זה גם לגבי הקשר שלך עם הארטילריה, עד כמה אתה מסוגל לכוון אותן, ועד כמה אתה מסוגל לתת להם להבין על מה הם יורים, אם זה באמת מה שאתה רוצה. זאת אומרת, לא היה לכם קשה. לא היה איתכם קשה. חבר'ה, אני הייתי עם כולם ממם, קשה זה... קשה זה בגדוד, בחטיבה, אני יודע, היה אולי, היה, אני חושב שהיה. צופות וצופים יקרים, אם נהנתם מהסרטון, אנא לחצו לייק, והדבר יביא להמלצת האלגוריתם, וכך יותר ויותר אנשים יקבלו חיווי על קיום הסרטון. אם אתם חושבים שהמידע שהובא בסרטון הוא חשוב לכלל הציבור, אנא שתפו אותו. אם ברצונכם לרכוש אחד מהספרים של דוקטור אורי מילשטיין, אנא תיכנסו לקישור שבכותרת הסרט, ומשם תוכלו להזמין בטלפון או במייל כל ספר של אורי מילשטיין שנפשכם תחפוץ. כל טוב, ונתראה בסרטון הבא.